Welcome, welcome boy. יא חברים, אני יעשה לי מאץ' למה יש לי צופים. יאללה, אם זה אתה אחי, תרשום משהו. אני לא רואה פה, לא מבין מה רשום, הוא מראה לי סימני שאלה, גבר, מה זה אחר הזה? למה זה מראה לי מלא סימני שאלה? פורנייט פרו פלייר. הלו צור, אני מה הקטע? אני רואה את מלא סימני שאלה. אני רשמתי לך בתגובות את הקטע. איך? לא רשמת. יאלי, אם אתה רואה לא רשמת כלום, יאלי. Look the comments in your phone. איך אני רואה? הבנתי אותך. נייס. רגע. אוקיי. זיין קיבוצניק, תעשה משהו. Look the comments in your phone. הנה, נייס. יאללה חברים. יאללה, בוא נעשה סולו ככה. בקטנות. איזה. לא כזה בדילי, חבר'ה. תרשמו משהו בתגובות, באהבה. תפרגנו, חבר'ה. יאלי, שלח את זה לעוד אנשים, יאלי. מה, אפשרי בטורניר? למה בלייב רואים את כל הקומנטס וזה? איך אני מוריד את החרא הזה? יאללה, איך אני מוריד שלא יראו את כל הקומנטס וזה? הנה עומר גל, אלן גבר! יא מלך! חברים, שלחו את זה לאנשים, פרגנו באהבה! תראו את זה פורן, תראו, המבורגר, סייף וטיק של רד נייט. איך אפשר להיות יותר פחות טוב מזה? איך? בואו נעשה שלוש צופים, חברים, כל מי שפה שייתן בלייק, חבר'ה! צופה אחד, וזאת זה צור. צור! הנה קיפר. נחץ על האופשנס ואז הלייב, איך אני עושה הלייב? מה? טוב, לא נורא, חבר'ה, יאללה, נסתדר. אחי, תסביר לי עוד פעם, יאללה, לא הבנתי. יאללה, חבר'ה. טוב, תרשמו לי בתגובות איפה אני אלחוץ משחק הבא. הגדרות של הסוני. או פאק, ניגר. סוני. ואז מה? ואז על הלייב, איפה זה? איפה הלייב, יא נגר? יא מחבב. הנה סקרין. הלאה, קיפר, שם, הלאה. איזה גבר. רגע. חבר'ה, פרגנו באהבה, חבר'ה. יש פה סמק ארס. קיפר, יא חתיך, קיפר. אני נסעתי לאח שלי להביא את התעודת זהות שלי ששכחתי שם, טוב? טוב. ביי. אוקיי, אופשנס. איך אני עושה? יאללה. טוב, חבר'ה, תסתדרו ככה, חבר'ה. מה יש פה איזה צופה בלייב? מחבב. חבר'ה, תנו מנוי. יאללה, תנו בסאבסקרייב. פאק, חברים. שני מנוי, בואי. ארבע צופים! חבר'ה! יאללה, אני נוחת בטיטט, חבר'ה. יאללה, אני עושה את הטורניר.
תראו איזה ריקודים, קבלו איזה יופי של דבר. איזה סקין, חבר'ה, תרשמו לי פה איזה סקין ללבוש. מניח עם הרייבן הפעם. יאללה, אתה כזה גבר, יאללה, לא יכול. חבר'ה, תרשמו לי איזה סקין לשים, חבר'ה. נשבע, אני מרגיש כמו אפק, אחי, לא עובד המשחק, כמו הקטע. סלק גיימוד! וואו, אני כזה פרו, אני מרגיש מה זה פרו. באימא. וואי, יש 17 תגובות. טוב, חבר'ה, זה לא עובד, אתם רואים, אני לא צריך לעשות רדי. טוני מתחיל רק עוד רבע שעה, אוקיי. ידעתי את זה, סתם רציתי לבדוק אם אתם רואים סטארט 12 minutes, אני רואה הכל. אני לא מטומטם. בואו תראו, אני אעשה קצת פלייגראונד. אני קורא לחבר שלי, אלי גונן, אם הוא רוצה לשחק איתי. אוי, למה פיל? טוב, יאללה, תקשר אליי רגע, תסביר לי איך אני מוריד את החר הזה מהפנים שלי, נו, באמת. איך אני עושה, נו? קוסמק, אני לא מצליח. אחי, גם אתם לא רואים וגם אני לא מצליח לראות טוב. קוסומו, תעזרו לי. הנה. כאן? חברים, אם אני רוצה, אני בשנייה יכול לעשות את זה. בשנייה. למה לא רואים את הלייב, חברים? אם אתם שומעים, תרשמו משהו בתגובות. יאללה, הנגר, אני מתקשר אליך, אחי, אתה מבצע את הצחר, אתה לא מכבד. חוזר ללייב, חברים. חברים, אל תעזבו אותי, חברים, אני אהיה טוב, אני אהיה טוב. צור, איך אני עושה? יאללה, נו, קודם כל תדע שאתה מקובל ואתה בלייב שלי, זה אחד. ככה? אוקיי. אוקיי, נו. ואז איך לברג'ס מה שנראה לי? אוקיי. ואז יש לך אופציות, כאילו, עוד חלקה מאפשרויות, יש לך מאפשרויות, ואז לך כאילו כל מיני כאילו מיקרופון, קומנס, מצלמה, תוריד תביא מהקומנס, משהו כזה. מה לעשות? מה שאמרת לך, שסתכל עכשיו בלייב שלי, אתה לא יכול לראות. זה לא מראה. אוקיי, אוקיי, עשיתי, זה ארוך, אחר כך נכנסתי לברודקאסט, נקודה אדום כזה. ואז, קומנט. נו, תיחס על זה שזה לא יהיה... יש, ואין פה כלום, פשוט מראה קומנט וכזה, משהו. מה זה החר הזה, יאלי? Help me! אחי, רגע, ארבע צופים אחי, אני רוצה שאני נוח אחי וגם הצופים. צופים יקרים שלי, אני אוהב אתכם, תשתפו את זה, חברים, תשתפו! אבישי הנגר הזה, תשכחו לאבישי הנגר הזה, שקבל קצת במוח. מה אתה אומר, אחי? נו יאלי, אתה מבאס לי את הדרת. אה? תקשיב, אני אצלם לך רגע מסך. רגע, אני אעשה וידאו, פנקת. תראה. נו! אוקיי, יש את זה. מה אני עושה? נגר. כך, מחבב. רק שידעו צופים שאני אוהב את כל אחד ואחד מכם. כן, צופים יקרים שלי, אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם, איך לעשות סולו עם עוד רגע.
אם אתם יוצאים אתם מקבלים בראש, תרשמו אם אתם בלייב, חבר'ה. לדיוס, תלחץ רגע ל... תלחץ רגע, לך ל-Advanced Settings Swing ותתרם לי מה זה מראה. איך, איך? להכין למטה, ל-Advanced Settings Swing. אוקיי. מה זה מראה לך? את זה. שלום. רגע, לדיוס, מה זה המוזיקה? תכנס רגע לתמונה שלחת לי. התמונה שלחת לי, תכנס אליי רגע. נו. מה זה המוזיקה הזה מתחת לכיבוי? לא יודע, מה זה אחר הזה? תענה שזה רגע בצלם לי. מיוזיק, ספוטיפיי כזה, יש לך את זה גם. תענה שלי, תצלם לי שנייה בבקשה. לא רוצה, המכוער. נדש, נו. כך, איך תחנק, יום אחר בת. תחנק כבר! נו. חבר הכל הדעת שאלי גולן נכנס ממני. כך. לא יודע מה זה אחר, אני צריך להוריד פה, גם לך יש את זה, צריך להוריד ספוטיפיי. יאללה, תתייחס אליי כבר. והחבר, הצופים שלי בלייב. תגיד, הצופים שלי בלייב שומעים אותי? איך עושה את זה? אין לזה, אני חייב שתסדר לי. תעזור לי קודם. אני אעזור לך קודם, אוקיי, תקשיב. נו. מה זה? אה, הנה, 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 גבר. כן, עובד? הנה, בואי, עובד, חברים, אמרתי לכם שאני אתקן. אני ארביץ לך. צופים, אמרתי לכם או לא אמרתי? צופים. אוהב אתכם, אחד ואחד מכם. שיט, רק אתה צופה בי, קוסומו. אני לא, גבר. ביי, חבר. חבר. אם אתם פה תרשמו משהו, אני שנייה עושה משהו חברים. אני עוד מעט איתכם חבר'ה, אני רק עושה פה משהו. רגע. הלאה חבר'ה, אני איתכם. הלאה. טוב, אני מתאבד עוד פעם, חבר'ה. יש צופים? שיש אנשים? די. ואמא שלך? אני לא מאמין לך. די. פיתה, יא גבר. פיתה צופה בי, פיתה צופה בי אחי, what the fuck, שמונה צופים אחי, oh my god, סוף סוף תראו איך אני פרו חבר'ה. אלי אתה זה, נו קוסומו, אתה עושה חיצה ארוכה וזה אמור להופיע לך מתחת לפאוור, לי זה מופיע, תסתכל ותחזור אליי, תשע צופים חברים, בובי יא גבר. אורי, יא אח יקר. יאללה, יש לי יותר צופים ממך, אחי.
איזה פרו אני, חברים, תראו, אני רייבן עם תיק של רד נייט. פיתה, אתה עדיין עם אורי? תרשום לי בתגובות, אני רואה. רבי, אתה בלייב, אחי? אם אתה בלייב, תכנס, נעשה דויים. ככה, בקליל. יאללה, אני עושה, אם רבי עונה לי, אחי, עושים שזה סקואד. אם רבי בלייב, אחי, אז אני עושה איתו סקואד, אנחנו עושים סקואד, אם לא, אז דו. חבר'ה, תודה על הצפייה, חברים. מה, אני יכול בטילטד בשבילכם, חבר'ה. 35 תגובות, 9 צופים, חבר'ה, מה דואג, בואי. אני חייב לשים אוזניות, אני צריך להתרכז. וואו, וואו, אני בשוק, יאללה, יש לי יותר צופים ממך. סבבה גבר, סבבה. פיתה, סבבה גבר. רבי, המלך. מה איתך? תראו איפה אני נוחת, כמו פרו, כמו קיבוצניק. אוי! פאק יו, מן! איי, אומר, איי! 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 איי, שייד! לא נורא, משחק חימום. משחק חימום, חבר'ה, בקטנה. שומעים אותי? מה לא נגע? זה משחק חימום, שיחקתי כל היום. אוי, הנה, נזמינים אותי. מה, אני אכנס אליו? טוב, נו. אחי, אתה בלייב שלי, אחי. פיתה אחי, הוא אומר יאללה, אחי יש לי יותר צופים אחי, יש לי יותר צופים לך, יאללה. חבר'ה, שלחו את זה, רבי, שלח את זה ללוי, אחי. יאללה חבר'ה, בוא נגיע לסיים צופים, דאוזי. יאללה חבר'ה, בחרו לי סקין, חבר'ה. משחק הבא, אני מסקין שאתם בוחרים, חבר'ה. קיצור, נדת, אחי, איך נשחקים את המוזיקה שם? אני חייב לדעת, נשאר, נשאר רגיש. לא יודע אחי, אז לא יודע, אני לא יודע אחי, אני לא יודע אחי, אנחנו בלייב, אחרי הלייב אני אדבר איתך. צריך לעשות להם דברים חשובים אחי. נו, תרשמו כבר את זה סקין לשים, יא נגרים. אחי, זה לייב מטורף, וואו. זה רק משחק חימום, מי שפה התבאס, למה אני לא פה וזה. יאלי, עוף לי מהלייב, יאלי. אתה מוריד לי צופים. אני אעשה סטופים אחי, אתה אמרו לי את הלייב, עוף לי פה. וככה ואחי זה, יש גיי זוהר ויש גיי זה, כי אתה משלם אותם אחי. חבר'ה, נעשה לייב מחר גם, נראה. אחי, יש לי לייק אחי, בוא נדבר על זה. ואני. לא נורא, אני אשתפר. יש לי בן של מוזיקה, אתה יכול לשמוע מוזיקה מזה? לא יודע, היה לי, נו, לא רציתי, לא בודקתי, סומו. גיא, תרשום משהו בתגובות ושלח לי לוי, גיא. שמישהו ירשום משהו, כל מי שפה שירשום, אני צריך לדעת מי פה. זה לא מעניין אף אחד, אחי. אני מה... שבע צופים, אחי, יש לי שבע צופים, אחי, אין לי מושג מי הם. מי זה יכול להיות? אני, רבי, חברים שלך. מעלה, לא יודע. אורי, אם תפוח, ירשום משהו, גבר. באים איתנו, באים איתנו, לא בעשית, שתי דור. רכז במשחק אחי. בסדר, יאללה חבר'ה, אני עכשיו במשחק, תראו איזה פרו אני. קוראים צ'אט בסוף. אחי, אני לא יכול, אני חייב לסתכל בצ'אט אחי. זה מעניין אותי, אבל אף אחד לא חושב. אני גם מעיף מבטן, זה נהנה. רבי, כוסים מה שלך, יא נגר, תרשום משהו, יא נגר.
לא כבר מאוחר אצלם, צריך ללכת לישון, לא? הפוך, אנחנו מאוחרים, עכשיו זה מזה, אצלו את זה 12 בצהריים. בטח בהפסקה עכשיו בבית ספר. בשום שום דרלה. נראה לו כבר בחור, יום שישי אצלו. איך יום שישי אחי, איך יום שישי, יום ראשון אצלו. מה אתה דפוק? הוא לא יכול להיות מאחורינו כל כך הרבה. הוא שבע שעות מאחורי, אנחנו מקדימים אותם בשבע שעות. אז יום שבת אצלו. תגיד לי, אתה ממש מחבב, אה? איך יכול להיות שיום שישי אצלו? אה, אני מת, יאללה, סתום כבר, בוא תעזור לי. אה, אני שונא אותך. אני רואה אותו, הוא פגוע. צ'ט, אם אתם לא רושמים משהו, אני פוצץ, חבר'ה. יאללה, אתה לא בא אחי, צ'טי, שמע את הקללות שלי אליך. אחי, יורד לצופים אחי בגללך, הוא סבק. שתוק, שתוק, שתוק. בונה, אני עדיין על פאקיק 5 צופים, אחי, בוא נדבר על זה. בא אליך, ברדה. יש לי קודם כל עוד הרבה. הו, שמולי בתגובות פח, רבי. של נגר רבי מתח לא זון שירת על ארבע צופים יש שעיד זה גם טוב, זה גם הרבה. אחי, היית... תומר, מה 34? איפה? תומר? תומר, מה 34? שלך לבקשה חברות בעלה. אה, פיתה בפנים. פיתה, תרשום משהו כבר. אתה מכיר תומר מס? לא, אין מושג מזה תומר מס. תומר מס? לא יודע. איך אין כזה דבר, אחי? חברים, אם אתם רואים את אבישי, תיוסרו לו שהוא גיי ממני. אבל מי עוד לא שלח לי את הקישור? פיתה, תרשום כבר משהו, יא נגר! סמק. שלח לעידן, למי עוד אני אשלח? ליפשוויץ. עמית. בואו, שכתי להרבה אנשים. וואו אחי, אני כזה מקובל. אוו, רבי נרשם כמנוי שלי גבר. אילי צופה בי אחי, איזה גבר, באמא. אילי רבינר. אחי, רבי האידיוט הזה, איזה גבר. חבר'ה, שמעו משהו בתגובות, חבר'ה. פרגנו ברבה על הפרדייז אינן שואל אותי מה זה מי שפה שייתן לייק וסאב אילי תן לי סאב גבר אם אתה שומע אותי תן סאב דווקא התגובה של אילי זה עושה לי עזרה שאולי רשם לי משהו לא יפה נודר ואימא שלי אילי הטלפון רשם לי ההודעה מעוקבת לבדיקה אחי רשום לי שרשמת איזה משהו רשמת לי איזה שחקן ואז רשום ההודעה מעוקבת לבדיקה כאילו אתה איזה עבריין אחי אחי ליפשיץ היה לי איזה 12 צופים אחי או פאק, חבר שלי יצא, בוא נדבר על זה. אדם. היי, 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 היי. מי זה עידן פלייט ולוגס? מי זה עידן?
עידן שנה את הערוץ באמא שלי. עידן יא תפוק, מה אתה קורא צריך הפלייט? יאללה אילי בוא אחי, אני מזמין אותך יא נגר. ליף שיט יא קריש. טוב מה אני אעשה חבר'ה? סולו? יאללה נו, פניק בסולו. חבר'ה, כל מי שפה שייתן לי איזה תגובה בקטנה שאני אדע. משהו בקטנה כזה, רשמו, יא גבר. או, ליפשיץ רשם, ליפשיץ, אני אוהב אותך, אחי. יאח. הנה, אילי, אתה נכנס עכשיו? אז אני יוצא, תגיד לי אם לצאת או לא. הנה, פיטה גם פה. פיטה, דבר עם אורי, תגיד לו להיכנס ללייב שלי. הוא לידך? אני יוצא, בסדר. הוא לידך? תגיד לו להיכנס ללייב. הנה אילי. אילי, אחי אני בלייב אחי, בוא נדבר על זה. יאללה, שש פלפים יום קובל. לא, ראית מה זה, אחי, שלחתי לאיזה 12, כל ה-12 נכנסו אחי. איזה כבוד, איזה כבוד. אתה מסכים לי, מעשיר. אני צריך שתעביר לי כמה סקינים, אבל אני צריך לעשות את הסמק, את הסיסמו וכל הצבעים הזה. או, סליחה, קיללתי, אסור קלל בלייב. מותר, מותר. היי, אבל אתה מקלל, מה? פיטה, תגיד כבר לאורי לי כאן לרשום משהו, אני צריך תופים. עידן פלייט, עידן פלייט ולוגס, עידן. לא עידן, בן אליעזר? גאה, איך הוא קורא לעצמו עידן פלייט ולוגס. מה אתה עושה לייבים? מה אתה גיימר? אחי, כנס עליי כבר, מה אכפת לך, בצחוק. עידן בן אליעזר היה מוזר. לא, אילה, אילה, איש טוב, טוב, לא יפה די. אילן, אחי, אם אתה בלייב, אחי. זה לא פמילי פרנדלי, אחי. פמילי פרנדלי פה, אחי, אני מנסה לא לקלל, על כל דבר אני מקלל. אז איזה אני אקבל טקטיקה לירוק, אחי, אני מתבכיין פה, אחי, לא יודע מה. עכשיו יש לך סטרימר לי. גדול. עם היור, חושב לי, נראה... אחי, נראה לי מפחד ממך, אחי, חושב לי עכשיו שלי אגר, אוהב אותך, אוהב אותך. מה עצור? שומע? אני בלובי. אז אנחנו, אתה תחכה עד שנסיים את המשחק שלנו, גבר. בסדר, עם אתה? עם אילי. טוב, בסדר. ביי, חתיך. ביי. איך. איך, אתה לא חתיך, גבר. עוד מעט גיא בא, נמצא. נו, נמצא, נעשה סקוואד 4. איזי. בוא נעשה פלייגרונד, פעם 2, טובי טומי, טובי טומי. כן, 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 זה טוב ללייב, זה טוב ללייב. לא שחקתי הרבה מאוד זמן, נמצא, באמת. כן, אני יודע שלא צריך לתאם על הזמן. אתה ויהיה לי חורשים כל היום. כל היום, אחי, אין לי עדיין את הטיר 100, חברים. היום אנחנו מגיעים לטיר 96, היום. אני סטרימר, חבר'ה, אני הולך לעשות כל 65, אחי, חבר'ה, תרשמו לי באיזה עמים אתם מעדיפים. בואלה, זה התחיל להיות הפרנסה שלי, אחי, סנטלש לשנה וחצי, אחי. אתה יודע, כולם מתחילים שצופים, אני אומר. סנטלש למדת לתרומות, אני אתור לך $2. הוא שואל, יאלי שואל אם אתה יודע איך לעשות זה ששומעים... רגע, אנחנו במוד של ה-RPG, אילי. למה, קיבלתי RPG עכשיו. מה אלה שואל? תסתכל בלייב, הוא רשם לך משהו, אין לי כוח לקרוא. וואלה, אני... אני סובדם אני, וואלה, אני... לא, אין לי כוח לקרוא, וואלה. הוא שאל... הוא אמר לי כזה, נדס, תשאל את דילה אם הוא יודע איך לשים מוזיקה שישמעו אותך בפורטנייט. וואו, אחי, אני מגלה, יש... וואו, לירון, יא גייס, מה זה לירון ג'י ג'י? מה זה התמונות האלה? מי זה לירון? לירון, אין מהקיבוץ שלי, כולם פה סתומים, באמא שלי, אין כוח. אוי, פעם חדש, אתה יודע. אילי, אילי, בוא אליי, יש לי הפתעות להביא איתך, גבר. הפתעות? אני אוהב הפתעות. כל מי שחושב שהלייב הזה לא צריך להיות, שיכול לקפוץ לי 1,000 פעם. אם הוא רוצה, יכול גם למצוא אצלי, אבל לא אתן לו, אבל שתקו את הפה, שתקו את הפה.
זה כיף לי וזה פרנסה שלי ואני אקבל מזה כסף אולי. וואו, לירון, אתה יכול לסתום. אילי, תדבר עוד פעם, מה אתה אומר על זה? יאלי רוצה לשמוע. על מה? לירון, יגי, מה אתה עצבני עליי? מה עשיתי לך? אחי, לירון מתחיל קלטי, אחי, לא עשיתי לו כלום אחי, אני אוהב חברים טובים, מה עשיתי לך? הייתי חזרה, זה שאלה שתיים. או, פאק, דאם, בוא. אני בא לך עם ריף טו גו? שים, שים. היה לי בינות גם, זה בעיה. בדרך. עוד שנייה אני בא. או, כמה בינות יש לו, אחי. כמה, אני עושה את השני. בואי, אחי! נו. איזה שעיד אתה נמצא. אני פגוע, 1-8, 1-8, 1-8. תחות! מת. בלי, עם RPG, הפעיל חמאס. עשי קרה, התאבדת פה לארבעת אלפים בנץ, אני אשאיר. או, דאם! שמונה צופים. תציל. אני לא ראיתי לך נדיר. תוריד את הסאב, לירון, אני לא עשיתי רק כלום, מה שבא לך. אני מוכיח. אני שמתי לך סאב. כן, תודה אח שלי, אני אעשה עוד הרבה לייבים. לירון, אין לי מושג מה עשיתי לך, אבל מה עשיתי לך? תסתכל בלייב. וואו, אחי, אני חייב... היה לי מת, כי תורדתי אותה שם. למוזיקה, לא? כן, למוזיקה. וואו, לירון, אתה באמת שטגי, אחי. אפשר להוריד מוזיקה לדיסקונקי ולחבר את זה לסוני, אבל זה די מסובך. שמעת, היה לי? יש, 2-1 סיטי. וואו, לירון, אתה באמת גאי, אחי. עכשיו למדתי למה עוצבני עליי, כי הוא חושב שגשנה, אמרתי להם שהם גנבו לה, לא משנה. עזוב, לא נעים. איתי, סתם איזה אחד טומטם, מאמא שלי. רומו? נמצון, בוא אליי ככה איזה. וואלה, אין לי מושג כבר, אחי, הוא מתנהג אליי כמו, אם הוא מתנהג ככה, זה באמת גיי. היה פתיחה מתנהגת איתי חטיף, בוא. איזה חטיך אתה, באמא. יאי, לא גנבנו חיתאים, למה אתה משאים אותי? מה אני קשור? אז למה אתה מקלל אותי ככה, לירון? אני שקרן. אם זה לא קשור לנרגילות, אז מה זה קשור? סתם, אתה בחיים לא קיללת אותי. אני כמו ריטה סוף. אני כבר הייתי נותן בן לירון הזה מזמן. אני גם הייתי נותן לו בן. אז הם בסוף גנבו לו, אני לא הבנתי. ולירון, אחי, אני לא עשיתי לך כלום, מה אתה עצבני עליי? תרשום לי... כי הוא חבר טוב שלי, אז מה הקטע עכשיו? אחי, אני צריך רוקטים, אחי. איך לי יפפים? איך לי יפפים? סתם חבר טוב. מכבד. וואה, כמה לאג מנדר. למחבור. קייב, אחי. זה לא מעניין זה, צריך להרוג כבר נכון. אני אתה, לא אחי, אתה, אם אתה רוצה להרוג אתה באמת תהרוג אותה. אני אכפת ממנו, אני לא מכיר אותה, אחי. אני מושג מזה. יש לי פה שירשום תגובה רגע בקטנה, ופיתה, תשנה את התגובות שלך מסבבה גבר. שום משהו אחר. אני? לא, לי, חבר. יש לך רוקטים או לא? אוקיי, 2-1. מי הלך למחפור? מי זה בי ללך? אני משתגע, אחי. אני אין לי מה, מושב שלי, מכירות שלי. יאללה, בואו ניקח אבנים ונעוף מפה. מה הוא מדבר פה על זה, נצון? טוב, נו, סאר, זה מה שאני יודע, לא הייתי שם. טוב, תקשיב רגע, אני... זה, אני שמי רגע... זה... אני הולך שנייה, תשמור עליי, איך רגע לזרוק את המסטיק ואנביא לי מים, ביי. תדבר בלייב קצת, ישמעו אותך. טוב, הלך, פרדך. טוב, חברים, שיינדיס חוזר. כולם רושמים, לא שומעים, לא שומעים, לא שומעים. לירון, שמעתם? לא שומעים. כל הלייב לא שומעים, לא שומעים, לא שומעים. שיינדיס חוזר.
הלו. למה אף אחד לא רושם לי בלייב? קוסמק, תרשמו משהו. מה אתה רוצה? אני אתה משתתיק לי, מה? צופים באים לאט. נו! איזה יכולות של אדיט, יאללה. אתה רואה את הלייב? איזה נגר, אני בן. וואה, למה אתה לא רושם כלום? אני משתגע. כמה זמן דילי יש לך בלייב, תגיד לי? 5 שניות, משהו בקטנה, רצח. אין לי בקושי דילי, זה משהו מטורף. אתה יכול להוריד לי רוקטים וכדורים ל-SMG כבר? רגע, אני בטלפון תוך כדי. מה אתה רוצה? תוריד לי כדורים ל-SMG ול-RPG. אין לי, יש לי 70, ככה אנחנו מפה. אני בטלפון. תוריד, תוריד, תפנק אותי. תחנק אחי, אני השמונה צופים ואף אחד לא רושם כלום. מה זה, מה זה הבית בושת הזה? יאו, אין לך בלק נייט, נכון? בטח שיש לי אחי. טינדור? באלוקים, באלוקים קוראים. הנה, רשמים לי הנהגה, חבר'ה, תלמדו ממנו. לא? אחי, אני רוצה לקנות את המשתמש שלך, באמא שלי, אני מתחנן. אני לא אסכימים של בנים, אחי, אז אני לא זה. רוצה להחליף איתי משתמש? יש לי גם את העוגיה, את השדון. אה, זה... או, פאק, דאם, לא שמתי לב, הייתי בטלפון. יש לי בנדג'ים לפעולה, בוי? עידן, אני לא קורא להטביב, אני לא קורא להטביב ביוטיוב עידן פלייט ולוגס, עידן. עידן, אחי, עוד עידן. עידן פלייט ולוגס. ועידן יש זה, סוני? כן, אחלה גבר הילד הזה. עידן, בוא, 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 בוא איתנו סקואד. אבל אמרנו כבר שיש לנו סקואד, אחי, הוא אוהב לצפות מהצד, אחי. עידן שם אמור. לא יודע שאם אני בטח לייב, אחי. לא, עידן גבר, אני אוהב את עידן. עכשיו אני לא אוהב את עידן. עידן ימחווה, סלסה לי מהלייב, ימחווה. אני לא מחווה. אני לא יודע עם עידן, עד שהוא מעצבן אותי, ואז אני הולך להרוג אותו. אילי, חטיף, אילי. מה היה בנים? בנים. הנה, עכשיו הוא אמר לי, אח שלי, אתה נהיה גבר. אני צריך את העצים האלה, אילי, אתה חי בסרט, צריך לגמור. אני גרם, אחי. אתה חי בסרט, אחי, מי יותר פרו, אני אותה? אני, אז יאללה. אתה. איזה בילדר, בוא. אתה יודע איך קוראים לי, בילדר פרו. יאי! אה, באמת? אני יודעת אם זה ניצחון. אוף! לא קיבלתי פול דמג' בוי. אתה קורא לך המניאק. היית עכשיו, עידן יא חתיך, עידן. מי בן זונה, ליפשיץ? איפה עידן המניאק? אתה עדיין בריב עם ליפשיץ? לא, אני פשוט לא סורד. נראה לי הוא בלייב, אבל בסדר, מה אכפת לי? ממש לא אכפת לי אחי, ממש לא אכפת לי. אני רוצה שולם בלחם. כל התפים שלך זה עידן ויאלי אחי, באמת יש לך איזה ארבע... יש לי 8 צופים! זה עידן ויאלי אחי. אחי, אוס, קרל, בואי! יש פה מיניס, גבר, בוא תשמור. אין לי כוח להחזור. יש לך כוח, יש לך כוח, נו, בוא. אין לי כוח, אני חושב. די, נו, אילי! או פאק, עליי, עליי! אנשים עליי, אנשים עליי. אני מת, גבר! הם פה, הם פה, הם פה. גם עליי שאני חושבים אותנו. הנה הוא, הנה הוא! או, ממש עליך! או, יורים עליי, גם סנייפר מהצד. גויים, נודה כמה מגויים, נודה כמה מגויים, אחי, הם גויים מלא. יאללה, אני איתך. נודה כמה מגויים מלא, אין שם בו. קבל, אחי, וואן שוט של RPG. או, תה... מה, אחי, אורתי את הלונק, אחי. אילה, יזהר. יאללה, עליהם! אילה, יפיק פה! הוא היה שם נוף או שהוא היה אלימינטד? אוקיי, הנה, הנה, אני בא אליו למעלה. פוטו, זה היה לך מהצד אותם. איי, מהצד גם, מה זה החרא הזה? אילי, נו, אלף לי! רגע, רגע, אני חייב לך את זה, אחי. מה, אנחנו לא מת, אני לא מת. אני בא, אני בא, אני בא, אני בא.
פגוע, וואו, רצח, אנחנו שרמו אותה, אבל גם אני. איפה, איפה, וואו, למטה. תן שם פיל, תן שם פיל, תן שם פיל. אני חייב רגע לשים בנג'ים, אבל בסדר. אני שם טיפ. וואו, דיפ! וואי! הפסדתי את שנינו, בוא תציל אותי. די, די עם הפיל, אתה מסתכל עם זה הכי טוב, זה הכי טוב, יאללה, בוא תציל אותי, גם ראי כאילו. יש מאחורה, רגע שאנשים, יש עוד אנשים. הלאה, דוד לוזון. זה גבר, דוד. היה לי בניות. בוא, בוא, בוא ללוט שלי, אחי. אם אתה מצליח לבוא ללוט פה, יש לך מלא עצים והכל. זה תחת ג'וסי, חברים. איזה טוסיק, בוי. אוי, ירדת למטה, בוא, בוא, בוא. פאק, מפנסתי הבמזונה. סליחה, סליחה, פמילי פרנדלי. איזה מניאק. איזה בן שלא יודע מי. תוריד, תוריד את הבניות. איזי. דבר איתי, אחי. דבר איתי, גבר. הוא שם חלה. אה, פאק, ירד לי חמש צופים, אילה, תמות כבר, אחי, אי אפשר. בסוף הוא הלך לחול, איזה זה. שיט, אחי, יש לי רק חמש צופים, אחי, זה לא בריא. יש לי שתי קילים, חברים, תראו את זה, רואים שתי קילים. מישהו ביקש ממני, צור גולן. עוד פעם, אני אשלח לך דברים שקישור, אני אכנסו. טוב, בסדר. זה חלק, אני צריך להיות רציני, למה נראה לי, לא יודע מה, הם יעשו לי. אם הם גברים, אז בסדר. תרשמו לי כבר בלייבים, אתם פה. תגובה קטנה, באמת, נקודה, לא אכפת לי מה, תרשמו. ופיתה, תרשום סבבה גבר, שאני יודע שזה אתה. אם אתה פה. אילי, מחר אתה בא? עם כל ה... אתה יודע מה קורה. פאק, אני לא יכול לספר לך בלייב, אבל... אם אחר כך, אחרי הלייב אני אספר לך, זה פצצה. בא לי אחרי הלייב. בוא נראה כמה סאבים יש לי כבר. למה, מה? ארבע סאבים, חבר'ה, יאללה. אחי, ביום הראשון שלי, מה הקשר, תגידו. הלאה, אילי. נייס. וואה, יש לי 88 תגובות. נדב, ראית את השיר החדש שעבדתי עליו? משהו פחד. אחי, כתבתי שיר, אחי, נודר, ויש לי גם לחן. באמא שלי, אחי, התחלתי להיות, התחלתי לכתוב שירים, אחי. אני שולח לך. לא, רגע, עזוב, אני לא יודע, תחו את היוצרים. אני אתחל גם זה, אינסון? פאק, יש לי רק שלוש טילים, אחי, אני לא... אין לי גם להיות בדרך, אחי, כאילו... וואו, אחי, זה קטלני, פאק, איזה שיר בן זונה. בן חולצה. לירון נרשם לי כמנוי. רואה לראות בניאל... וואו, אחי, יש לו מלא צפיות. יש לו מלא צפיות, אחי. למי? ללירון הזה. יש לו 23 מנויים, ויש לו 60 צפיות כזה בסרטונים, נייס. המון. לא, לא, יש לו כל... וואה, יש לו אחד עם 250. אבל זה הכל, זה... סרטונים הכל אחי, אין לי בניות, נטשון. לירון, אם אתה פה, אחי, אני רוצה לסור לך, גבר. אה, תעשם אותו בתמורה לזה. כן, אחי, נהיה הדבר הבא, אחי, בוא נדבר על זה. יאלי, אבל אתה... אני שער מוחק, אחי, אל תהיה חרה. תקרא את זה זריז, זה זה. זה, זה, זה סוג של מרי אור, אחי, ומשהו שאני מצאתי, אבל כזה בקטנה. מה זה הלייזר הזה? פאק, אחי, מה זה? יאלי, הסתכל, שלחתי לך. לא, לא, עזוב, נדב, שלחתי לו כבר, נדב. כי יש לי אחד הנכון והשני הלא נכון. מה זה, הוא בוש אחי? הלילה, אתה מביא את הדב, אחי. אתה בול באמצע, זה לא טוב. אין לי בניות. חבר'ה, אם אנחנו מקבלים פה ווין, חבר'ה, אני רוצה פה כולם לייקים, כולם שפים. הלאה, אנחנו נהיה הדבר הבא, חבר'ה. אוף.
מאחוריך. תן, תן לסימיני, תן לסימיני, תן לסימיני. יש, אחי. יש, על הגולש. לא, אדיד, אחי. זה ממש לא בול כמו שעושה את זה, זה אותו קונספט. יאללה, לא בי, אחי, לא נורא. איזה אנלקי. זה ממש לא כמו שיר של איזי. זה דומה, זה דומה. אחי, רגע, אני מזמין את אלי, נעשה סקוואד. איזה כמות צופים, נצון, תהי בריא. כמה? נרבי. תשע. כן, אחי, זה ממשיך, זה על הגל, אחי. כאילו, לא היה לי מצב שהייתי על שתי צופים, צופה. תמיד הייתי על בין 12 ל-8 בממוצע. כן, כן, יאלי, זה לא יהיה אותו זה. יאלי, אם אתה פה, אחי, יאללה, כנס אליי. רגע, מה נעשה, אילי? על שנייה נכנס אליו אחי, ואז אני חוזר, אם אני אראה שהוא במשחק אני חוזר, ואז אני אזמין אותך כאילו, הבנת? שנייה אני איתך. יאללה יאלי, אני מזמין את אילי, מביאים דאב. יאללה. איזה. מביאים דאב. בול, כן בול, קוסמק, אבל אחי, אחי, אני כתבתי את השיר הזה בשתי דקות, רק תדע. לא, הגזמתי, 5 דקות. זה אותו לחן, שינית את המילים אחי. ממש לא אותו לחן, גבר. זה אותו דבר, רצה אני אגיד לכם את השיר עצמו. סיפור על ליאור שהיא כבר בת 30, מלחמת על חיה כמו חיילים. לא יודעים מה עושים, רק גולן כדורים, בגלל שבעלה הראשונים. אחי, זה אותו דבר. אחי, זה אותו קונספט, אחי. הנה, בקנר, סימפלוס. יש לי שתי שירים, יש גם את השיר של נדב שהוא לא שולח לי ויוצא ילד חרא. נדב, שלח לי כבר, ידפוק. זהו, את רואה. סיפור על ליאור שהיא כבר בת 30, נלחמת על חייה כמו חיילים, לא יודעת מה עושים, היא רק בולעת כדורים בגלל שבעלה על סמים. או אחי, אחי, יש לי גם לחן, אחי. יש לחן של נגר, אחי, אתה לא יודע לכתוב. אני לא, אני אעשה, זה סיפור על מישהי שגר הדירה לידי, אני אעשה כזה, זה סיפור על ליאור. כאילו, נראה איך עשה. גם בכוונה, היה לי הרבה חרוזים עם אור, היה לי הרבה חרוזים עם אור. רציתי... מרי אור. ציניתי את זה. פשוט ציניתי את זה. אני מושג למה אנחנו... אני יודע, אתה יודע על משתמשים, נדל. אחי, אתה יודע שקניתי מלא משתמשים בדולר, וכמעט מכרנו את זה באיזה 300 שקל. לא, אני רציתי משתמש יותר טוב, כי יאלי גם קנה משתמש רנדומלי ויצא לו משהו בן של הנגר. אחי, אני לא יכול עכשיו לשיר את זה, נדב, אני לא יכול. מה, אני דמה, אתה דפוק? כמו כל הלייב רואה. בואי, חיית לייב עם 11 צופים, אחי, מה זה שאתה אחי, אחי, אני על הגל, אחי, דפוק. זכותי, תמיד אתם בזכותי, אני אמרתי לך את הלילה. אחי, אתה היית שתי צופים אחרי 5 דקות, אני אהיה ואתה היינו הצופים היחידים. מה אתה מדבר? תראה, זה שאיתה אני מדבר, שאי בזה. אלו, אלו, ווינטה? ווינטה. כן, נדב, אתה יכול להיכנס, אבל יש מצב אחר כך, אנחנו קוראים לחבר טוב שלי, אז... נדב חמוד, אחי, נדב חמוד. או, אני בן! יינקס! הנה, יש מי אליי. יו, כמה נגרים, פוסו. יש, אתה צריך להיות כמו פדיס. שמי היה הרעיון ללכת לפלזנט? אתם לא מבינים שאני בלייב, אני צריך... אז הוא מבינים שאני בלייב, אני צריך לעניין, אני צריך לשחק. אחי, יש לי 99 תגובות, יאללה, תנו את התגובה המאה, חבר'ה. מי ייתן את התגובה המאה? כן, גבר. יאללה, מי ייתן את התגובה המאה, חבר'ה? הלאה, יאללה, גונן. חבר'ה! יאללה, ג'י ג'י, חבר'ה, 101 תגובות, מה קורה? אני חייב עזרה, אני חייב עזרה. איזה פרוטה אילי, באמא שלי. אומייגאד. מה שאתם רואים פה זה אומנות, חברים. עוד מי, עוד מי. אני ביילי, מיילי. אחד בנוק. אתה לא יודע לפנן, שהנגר. פיטה, אתה פה אחי? אוי, לא.
פתאום, מכל מה שקראתי את זה, תתחיל לרוץ. אתה מכיר אותם? לא, לא, הוא רץ טוב, הוא... די, לא יפה. אולי הורדתי את זה לכתם. אני שנייה, אני שנייה עושה לנתגן של משהו. וואו, חם לי בפלחיים. וואי, פירקתי להם את התחת. קטע חמוד, בעצם. אתה יודע מה זה חם לי בחיים, וואו. זה בסדר, ראית... אילי, אבל תהיה בלייב תוך כדי, אילי, תהיה בלייב תוך כדי. אני בלייב תוך כדי, אחי. רגע, אבל אני רואה את זה. איך נראה, אני חייבת כאילו, זה הרייבנים האלה? מה? ואיזה סקין הרג אותך? חבר'ה, כולם רוצים להיות אחי בזה, בזה. אני אף לזרום. מה, אף כאילו יש לך משהו לעוף איתו? לא, לא, אחי לא. כן, יש ללייב, נדבר שם. אני גם אבוא עוד רגע. פצ'ן, שגיא בא עושים פלייגן צובי טומי. כן, כן, עושים פלייגון, אבל קשר אליו רגע. אולי במשוכרו, אולי במשוכרו. אולי, זה גיא, אחי, הוא הולך לקחת כזה 10 שנים, לגן שהוא המשכו היה גרוע. רבי בן? כן, הוא רוצה לעשות פול סקואד, אבל גם עידן רוצה לבוא, אתה מבין? אבל כבר קבענו ממזמן. קצה לעידן, קצה לעידן, אם אתה מכבד, אם אתה מכבד, קצה לעידן. למה? מה עושה לך? לא עידן עולה עוד עינדה, אבל אם אתה מכבד, אין פסום. בסדר, הם יכולים לבוא, אבל זה זמני, כאילו לא נעים לי, אבל זה זמני, כי כבר גימרנו... בינתיים רבי לא בא. בסדר, עידן תבוא. אם אתה פה אחי, תבוא. עידן ולוג, עידן ולוג. שעידן ונדב יתחבר. עידן פלייט ולוג, איפה הוא? רגע, אני ארשום עוד שאלה. יאללה, עידן בא. אחי, אני מתחיל לרדת לשש צופים, אחי, שאתה היית ניבל בשתי צופים, אחי, אני ניבל כבר בשש. אהלן, עלינו לשבע, חבר'ה, עלינו לשבע. מה זה שאני שואל גם טוב, אני לא יכול לבוא לבוא. כל מי שצופה בי, אני אוהב אתכם, חברים. אני בזון ואני. אני שילדי. יש לי מיני, נכון טוב? אוהו, דם כחול. אחי, אילי גלון לא צפה לי, צפה צפה, יא נגר. אילי גלון פה? אני רוצה שהוא יבוא, דבר איתו. אבל הוא פה? לא, קרח רע לאחורים, אמרו נה... לא, הם רק תופים, אני יודע. לא, לא, אם אתה... לא רק תופים, אחי, מה אומרים? הנה נדה מבטא, הוא בפיפה, איזה גבר. זה ילד גבר. וואו אחי, אני השמונה מנויים אחי, בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה. הנה אורי פה, הנה אורי פה. נייס. אני אומר, אתה עוד אחרי שאני אדבר, כל המילה, אתה עושה לייב. עושה לייב עד איזה 10-11. נעשה 24 שעות לייב, עושים אתגר. 24 שעות. חבר'ה, יש מחר בית ספר, אני צריך ללכת פיפי ולישון, אז כזה בשמונה, אני... תמוד! אתה לא מאמין, איזה אפס אני, אחי, אני אקריא את הגר, אחי, אפס. אה, פאק, תפעתי על צוקיתי ו... אחי, אפס בארץ, אני דרך אפס בארץ, אחי. יאללה, יאללה, תאבד, אה, פאק, אתה שלוש קיני, לא מכבד. אני אחי אפס בארץ, אחי, עובד. איזה לילוזר יצאתי. כל מי שפה גבר על, באמא שלי. עלינו לעשר שוב, חבר'ה. תודה רבה לכל מי שפה. או, אחי, גילמק רוצה, אחי, בוא נדבר על זה. הנה, גילמק מגיע. פאק. גם עידן לא עונה לי, עידן לא עונה לי, אז גילמק, בוא, גבר. גילמק בעליים, שכחתי לו קישור, נצון. גילמק, אחי, יש לו ערוץ מקצועי, מיליוני צביעות. כן, אחי, גילמק, הנה, אני הכנסתי, זה גילמק 7, זה דריל גילמק 7. זיין, הגילמק הזה. יאלי, וואן תימו למילה עדיני. יאלי, לא יאלי, אילי, תתקשר אליו רגע, תגיד לו לבוא זריז. עידן לא עונה לי עכשיו, אין אדם בפיפה, אז שתקרא לו רגע. לבדיים עושים 2-2, אני וגילמק הלכה בידי. גם אני וגם גילמק ירדנו ברמה. אז גילמק בא או לא? לא מבין. אז קשר אליו. או פאק, עכשיו זה, עידן רשם לי דנס, אני נכנס. הבא להצטרף לנו? יאללה בוא. עושים 2-2 פלנמן, אני ואתה נגע.
פאק. עידן כפרה עליך אחי, עד שאתה בא, נשמן. כן, אני יודע, פאק. איפה הוולוג? איפה הוולוג? יאללה, באמת שורת רק לוזר מסריח, אחי. אז גילסון, אז גילסון בא, אני רגע שרושם לעידן משהו. רגע, עידן שמה של אבא. לא יודע, יש לי הרבה, לא יודע מה להגיד. או פאק, אחי, אני אגיד להם, אחי, יש רשימה, אחי. יש תור, תגיד לגילסון שעבוד חצי שעה. אחי, יש רשימה דנתנה, אחי, אני חבר. אני זכתי את זה. אף לא רוצה להגיד ככה. איפה גילסון, אחי, אני ארשום לו הודעה. אני פותח פארטי, פותח פארטי. טוב, סבבה. נכניס גם את עידן, ואז יהיה סבבה. עידן, אני... עידן גבר, אחי, אל דבר עליו, אחי, הוא אחלה גבר, אני אוהב אותו. אני חושב להגיד, אחי, יש רשימת המתנה, אחי. יש רשימת המתנה, יש טוב, גבר. הנה, הוא הזמין אותי. איזי! גילסון פה אחי, בוא נדבר על זה. שיט, אני לא יכול לשמוע אותם חבר'ה. הרגו אותו. הרגו אותו. איזה נגר. הרגו אותו. איזה נגר. זה חמור, זה חמור, איזה חמור, אני פשוט בשוק, איזה חמור. אחי, לא הרגו אותי, אני לא מאמין. אח גיי, הנגר, אני לא שומע, אני גיי, אני גם לא סמק. למה אילה הלך, תפלינטו? לא יודעת, אחי, הוא באמת הלך, מה הקטע? טוב, אני מזמין את עידן. טוב, בסדר. עידן, נשמה שלי. אחי, אחי, אני הבטחתי לעידן, אחי. גילסון! מה? גילסון, אחי, אני צריך לתת קצת זה... רגע, מה? מה אתה? אני אעשה שתי סקודים, גילסון, ואז שתי סקודים עם עידן. רגע, רגע, שנייה, עידן, עידן. מה, לא הבנתי מה אתה רוצה, כפרה. יאללה, סדר את הגדול. עידן, אתה צופה לי בלייב, אחי? אולי שזרת את ההגדרות של הפלייגרונד, נעשים וזה. כן, כן. יאללה, נצון, נעשה לי... עידן, אתה תופה לי... טוב, גילסון, אני אעשה איתך, נעשה סקואד, ואז נכי... לא, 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 בואו סקואד. לא, עושים פלייגרונד, פלייגרונד. אבל הבטחתי לעידן, כי הוא סמק, נו, מה קרה זה? אחרי זה נצא עם עידן, אחרי הפלייגרונד. טוב, עידן, תפה לי בלייב, כפרה לך, נשמה שלי. עידן, תפה לי בלייב, תפה לי בלייב, תפה לי בלייב, תפה לי בלייב. עידן, דברתי, נו, עידן. צפה בלי, נסליח. איזה איכות יש ללייב, וואו, מרגש. אחי, יש איכות בת זונה, בת חולצה. אנחנו עושים אחד. נלס, נלס, תעבור אותי עם שתיים. אני לוחץ ב... בכתום בטילטד, כן? כן. אני במגדל, לא במגדל, בבניין הזה, המזגנים. אני בדבר אישי. על האנש, מייצגים את עינת. כן. גיבלת, עושים דרבי, עושים דרבי. דרבי. עידן, תפה בלי. עינת נגד גיבלת שלושה תורנות, תורנות. וואו, למה הפארטי לא עובד? אני רוצה לדבר גם עם נדב, גם עם עידן, גם איתכם, מה זה זוין הזה? כן, יש לכם אינטרנט שמחבלים, אתה עם שמונה. אני לא יודע מה עובד, אני על טייפ 3, אני לא יודע למה זה לא עובד. כן, אנחנו על טייפ 2. אני שנייה מוריד את האוזניות, חבר'ה. 90% ממדינת ישראל זה על טייפ 2, אתם על טייפ 3, אין לי מושג איך. כי זה בדרך משהו בקיבוץ. כן, נקה. רגע, מה עושים כאילו? כבוד בנייה? מה עושים שאני רואה משהו? מה, אני רוצה כבוד בנייה.
לא לא, נעשה פרי סטייל, מה? פריסטייל? אתם נגרים, אתם נגרים, אתם חושבים שאתם גברים, אתם חושבים? אי, למה לא עושים את זה? תפיצו, נגד דיבת השלושה, חבר'ה! טורניר אחי, בשביל כבוד, חבר'ה! לא נורא לי, זה מלך כזה, מלך כזה, סטריט כזה, אתה מלך כושי נורד לך חיים. תקשיבו, לא זוכרים שזה איזה יודעת, אחי, הקיבוץ שלכם פח אשפה, הייתי אצל אישית אתמול, תקשיבו. קיבוץ אשפה של דבר. היית צרדה, הוא חי בכלל האידיוט הזה? אבל איזה, תראה, מי בנה הכל, מי בנה הכל? הוא עושה לי נגע ביד בגלל שאמרתי דרורל, אחי, אני מפחד. אתה חושב כזה שבאת עם אמא שלך הזה, להוריד את הדר, ואז שאלת אותה, מה, איזה יופי, הדר, מי עשתה איזה? ואז הוא עושה, נו מי. די, די, אחי, הוא ירביץ לי, אחי. אם הוא רואה, אם הוא רואה, אני מצווה שאנחנו נראה מצפה לי בלייב, אחי. לא, זה מטבר! תסתום מומו. בלי RPG, בלי RPG, בלי RPG. מי מספים את ה-RPG? שום דבר, המחבר. מי מהרפג, יגיד שום דקה? לא יודע שזה היה לי. אחי, למה אני לא... כולם שומעים את הלייב אחי פעמיים, חבר'ה? תגידו לי את זה. גיסון, אתה רוצה זה? אתה רוצה בישתון גיסון? אני יודע למה לא מפקר, יודעים לך נראה שמי יש קצת להקליט דברים בלייב, סיפור. למה? כל לא יכול להקליט בלייב, קוצמת. אתה רוצה רגישות גם? אחי, אני על 9 צופים אחי, כבר איזה שעה, חבר'ה. כמה צופים? אחי, יאלי, באמת אבל יש לי לייב מצליח רצח. אחי, אם 9 צופים וזה מחזיק לך, זה ממש סבבה. אחי, לאדם רשם, תראו לו, הם פני חברי משק. אני אוהבת ליפשיץ, הוא אחלה גבר. אבל לא יודע אם הוא בלייב או לא, אחי. אל תרגו אותו. איפשי, צים את הבלייב, אחי, ישלח עוד או משהו, גבר. לא, אדר הולך למסעדה. סטום כבר, אחי, די לדבר עליו, הוא אחלה גבר. סוג אותה, אין לזה, אחי, אחלה הייתם קבל את הרצח, מה אתה זה? מה אני? אחלה הייתם קבל את הרצח, גם גיל מרקפנה, אבל לא רק אני. די, דודי לכולם. אני שומע אותו. בסך הכל מקור טוב. רגע, שנייה. לא תמיד, אחרי אני בחור אותה לכם. רק שהוא לא עונה, הוא צריך לשרוף. רגע, אפשר להתחיל להודות? אחי, לפשוט שלח לי הודעה, אח שלי אוהב אותך. הוא צופה לי בלייב? לא, אני... כן, אחי, אני חייב AR ו-SMG ואני... תודה רבה. ואתה יכול לזהד אותי. אוו, אחי, לפשוט צופה בלייב. איזה אח. איזה גבר! מי בא לאבא? יו, מישהו בא? נכנים להרוג, יאללה. לא, עוד, אל תהיה, זין. נצון, די. רגע, אין לי AR ואין לי SMG, בוא נדבר על זה. גם לי, נתנה. נדב, אתה כזה חתיך, נדב, אני לא יכול. אני הולך פשוט למכונה, ואז אני לוקח לי AR ו-SMG. תעשה. עוד שנייה תוכלו לפגוע בי, אני נמדם. מה אתה אומר, דפוק? נדב, תרשום בלייב מה... למה רשמת ליאלי אם הוא קיבל הודעה מרועי? מה זה אחר הזה? איזה הודעה? אתה מדבר עליי נדב? כן, נדב רשם, קיבלת גם הודעה מרועי? על החדר כושר? לא קיבלתי הודעה מרועי, נדב, על מה ההודעה? כן קיבלתי. ערב טוב, אני מזכיר שאסור להתאמן לחברה כושר מתחת לגיל 18 ללא הורה מאמן, כן, בגלל שהיינו שם. היינו בחדר. מה, אתם מפגרים? לא, לא, כן. אמרתי לך לבוא, אמרתי לך לקרוא לי. אבל בחדר כושר של כולנו. אבל אתה לא בן 18 בלי מדריך, יא דפוק. אילי, הסתומים האלה נכנסים לחדר כושר בלי מדריך. אתה לא מדריך, אתה מדריך בתנועה. לא מבין, התחלנו כעת להיום. יאללה, אני מוכן. יאללה, התחלתי גם. יאללה, חבר'ה, תראו, תראו. בלי RPG, מותר הכל בלי RPG. מה, נפח, חוקרים אחרים, זה אקספלוסיב. נדב רשם שלא מותר ושרועי נתן לו אישור. נדובי, כל הכבוד, אחי. זה, אני לא שם על זה, אתה יודע, כאילו... מה? למה זה? מה? מה, אתם מפגרים? כן, שיערתי על זה. נו, איזה אידיוט! רגע, אנשים נופלים? רגע. עלות נופל גם! לא. מה אתם מצומתם? בוא נצא! עד שיש לי עלות מזה. וואי, אילי, אידיוט, אני אסוני אותך.
רבע שעה אנחנו עושים לוט אחי, בסוף אין כלום. יש לי לוט מטורף אחי, אני שונא אותך, אני באמת שאני שונא אותך אילאי. בסדר, יש לוט של קוני במכונה, זה לא... מה הקשר אחי, אני לא מוצא עכשיו לוט אחי. אידיוטים. חברים, תרשמו בלייב, לצאת או לא? יאללה חבר'ה. יצאים עושים בעיה לי בניות, תתי כל הבניות שלי כבר. אידיוט. איפה אתה? הנה אתם. יש לי W דרקזר. אלא, יצאתי. רגע, גבר, שנייה, אני עולה למעלה, אחי, אני השקעתי. צור. יאללה, אני יוצא גם, גבר. כל מי שבלייב, אני אוהב אתכם, יאללה, להפיץ, אנחנו רק 7 צופים, מה זה החר הזה? או, אנחנו רק 4 צופים, חבר'ה, מה? רבי, רבי. תגיד, עשיתי סאב לעצמי, זה נחשב? בוודאי. אני לא מצליח, לא משנה. סאב לעצמי. אחי, אני ארבע צופים, אתם בלייב? מישהו בלייב פה? תעיף את יאלי, תעיף את יאלי, הוא לא עונה. אתה לא צופה? אילי, אתה צופה בי, לא? אה, הנה, 6 צופים, עלה. אני צופה. איפה יאלי, אחי? נדב, אם אתה פה, אחי, תרשום לי משהו. אה, איפה אתה? איפה יאלי? כי הגדרות חרה. אוקיי, זהו, ולא תעשה ליב מאץ', ואילי, תסדר את ההגדרות. קידמתי אחי, כל מה שזה. בלי פול דמג', בלי עוד שיוצא. בלי כלום. יאללה, נו. פלי בלייב, גבר, אני מקווה שאתה צופה בלייב שלי. 115 תגובות, מי רשם לי? פלי בלייב. יופי, נדובי פה. ניפי גם פה, לפי דעתי, ניפי, אם אתה פה, תרשום לי הודעה בקטנה, אחי. תגיד מה, כאילו שנייה זה, כאילו שנייה, תשלו שקצור, תשלו לי, תשלו לי, זה גובה. מה אתה רוצה, אחי? הוא כמו פלאש ג'י, הוא כמו פלאש ג'י, כאילו מה, פלאש ג'י ככה. פלאש ג'י, פלאש ג'י. אתם לא חייבים, תתרמו, תתרמו, אתם לא חייבים, אל תתרמו, תתרמו, אתם לא חייבים, תתרמו. מישהו טוב. ככה, ככה פלאש ג'י. מישהו תורם לו בכלל. מישהו תורם לו בכלל. תתרמו, אתם לא חייבים לתרום, אל תתרמו. כמו ואדים, כמו ואדים, אחי, מקבל תרומה. אתה לא היית חייב, אבל אתה יודע. דפוקים. עד הרענה לך? אז אני צופה, נדב צופה, אילי צופה, גילמרק צופה, יאלי צופה וליפשיץ. גילמרק, עדה הולך למסעדה, לא יודע, שישאר שם, אמן. מה יש לך איתו? מה אתם בריב, אחי? אני ויאלי טים 2. אוי, לא הספקתי. חדש? אה. מה שעה, כבר 7? כבר 7? הלו, נדס, אתה שומע אותי? יום, אני חייב לאכול משהו, אני צריך עוד בצום. אני יודע, לא ספקתי. דקה, אני חוזר. למה בצום? תראו, תם בניינים. על הילד, על הילד. בוא נה, אני אתחיל לעשות יותר לייבים, מה אכפת לי? מחר אני, אם יהיה לי זמן, אני אעשה לייב, אפילו שיש לי אימון. אבל נראה. עושים אחי לייב כל יום מ-3 עד 4:30. נשבע לכם חבר'ה, אם אנחנו מגיעים ל-20 סאבים, ובערך 30, ובערך 30 צפיות כל לייב, אני עושה הגרלה ל-V-Bucks, באימא. הלקוט של ל-V-Bucks. למה רבית? ואז סקרו שלכם לזכות ענקים במשהו מפחיד, זה אחד איזה 30 סאבים. זה נכון, זה בכלל. באמת שאתם יכולים לזכות עכשיו ב-V-Bucks. אה, לא. נדב משלח את זה לכל הבני דודים של נדב, תוך שני נדב גרמת עליו. סבבה, אני לא אתן את זה לבני דודים של נדב. סתם, לא אכפת לי. עליי, אתה מבעיה. גילסון. אני אבחר את הזוכה שלי, ואם אני גם אשתתף בהגרלה במשתמש סמוי, אז אני אזכה בה לפיבאקס. אתה רוצה להזמין, אחי, תזמינו. רגע, כאילו, תנה, קאט לה עכשיו, כאילו, אוי ובורי באים. אני, מי? מי בא? שלב עושה פוזות, אבל גם היא תבוא. מי, לאן תבוא? עידו.
אני לא מדבר עם איתו אחי, הוא בחיים לא עונה, אני רוצה להתחפש אותו. כבר עשיתי יותר מפורטנייט. אז הוא חזר לחיים. סליחה אני מתרגש, רק תהיה עם איתו פורטנייט. זה עם נינג'ה אתה יותר קל לשחק. לא, אני לא ארים את הבולט למה שלי ושניים פרסים. תתחילו להפיץ שוב, אני אעשה הגרלה. אני אעשה הגרלה על אלף ויבוקס, מה אומר? הגרלה. מה מצחיק, יא חמור. יש לך שמונה סאבים, על מה אתה עושה הגרלה? אם אני אגיע ל-30... זה לא עוד הרגע שמגיעים ל-50 סאבים ויש הגרלה. 50 סאבים, יש הגרלה אחי. תעשה פלאש ג'י ג'י, אתה תעשה פלאש ג'י ג'י. זה בכל הערוצים. בוא נעד שאני אתחיל לפתוח כאלה של תרומות. אתם לא חייבים, אתם לא חייבים לעשות לי סבא, אבל אם אתם עושים, תעשו לי, תעשו לי. אתם לא חייבים, אבל תעשו לי. רק אם בא לכם. זה גרוע. כאילו שאתה יודע, יא חמור. זה לא חשי זה טוב. בסדר, אני לא צופה בו. גילי, לא, נשי זה יוצא ככה. למטה מתאימו, יש קשור לתרמות. לא חברים, לתרמות, תתרמו, תתרמו. מה זה הסקין הזה, המכוער? גזן! אפשר להתחיל להרוג? מצו, מה? חגתי אותם גרזן. אני נשקי, מה אתה זה? הלייבים, הלייב שלי, חבר'ה, ראיתם את זה? לייב שלי. איזה פתאום מתחיל לאיך זה? לייב שלי, ראיתם. הלייב שלי. אחי, עליי שתירה עכשיו, בן אדם פרו רצח, מה אתה מדבר? אבל עצמו זה לא מסתכל בזה אחד. כי בטח כל הכל הצופים של טיפו בטוויץ' עבוד מאחר לנדס. מה, מה גבר? אחי, מישהו בא אלינו? אחי! לא התחלנו, לא התחלנו, יאלי, לא התחלנו. מה זה לא התחלנו? בום! אחי, ימת על נדס, אני כבר חשב בכי. אחי! אה, פאק, אין לי טראפים. וואי, כמה חייבת? יש! איי, נצון, אחי אתה חייב לסרט, יאלי, אתה חושב שאתה גבר. מונסטר נגר. אני אבא שלך. וואו. אוו, דן, ירדתי על 3 צופים, חבר'ה. זה סימן לסגור את הלייב, חבר'ה. לא, אתה צריך להסריח, אז אף אחד לא רוצה להיות. וואו, אחי, אתם מאקרים. אבל מעניין אותי אם יהיה את זה גם בלייב הבא, אני אגיד לך למה. כי זה לייב ראשון וזה, אז כולם יסתכלו וזה, אבל לא נראה לי. וואי, מפה כל יום המכונות אני אהיה פלוקה כאן. אוו! מה זה סרט האלה? סטרימר! איפה סטרימר? איי! זה גילבור, כתב פילטי, דפוק. אתה פילטי. אמז... אוף! אני אשחק איתם על טראפים, מנדש. מה אני עושה? רגע, אתה יכול לראות. תראה איזה בילדר אני אחי, באמא שלי. עכשיו, זה נראה כמו אונס פה מלמעלה. תראה איזה פרו אני אחי. אוו! איך גילמה, הם נוחתים פשוט עליך אחי, המגילים האלה. איך אני נלחץ? נלחץ מרחוק ונעלה. זה חמור. יו, כמה אתם בונים? כוסמק, אני כוח למנות כבר. טראפים! איי! יאללה חבר'ה, אני סוגר את הלייב, תודה רבה שצפיתם, אוהב אתכם. איך אני סוגר? מה אתה סוגר את הלייב, אחי? כן, כן, יאללה, אין לי כוח חולף. רגע, אז רושים לי תגובה. לא, אף אחד לא רושם לי תגובה. יאללה. אני עושה סייב וידאו, כן, הנה. אני לא יודע איך סוגרים בכלל.